שלי נפלה לנהר המיסיסיפי, אבל לפני שבכלל הספקתי לקפוץ כדי להציל אותה, ניופאונדלנד ענק כבר גרר אותה החוצה. רצתי לשם מיד כשהוא משך אותה לגדה מהמעיל שלה, והידיים שלי רעדו כשחיבקתי אותה, כי הזרם היה חזק מספיק כדי להטביע גברים מבוגרים, והבת שלי הייתה רק בת 6. אתה הצלת את החיים של הבת שלי. אתה בא איתנו, ילד. ברגע שהגענו הביתה, זרקתי לו את הסטייק הכי גדול במקרר, והוא תפס אותו בשיניים וטס החוצה מהדלת, וחשבתי שלעולם לא נראה אותו שוב. אבל למחרת, יצאנו לטיול כשהבחנתי בילד נוסף טובע במיסיסיפי, בדיוק באותה נקודה שבה הבת שלי הייתה אתמול. ברגע שהתאסף קהל, אותו כלב הגיח משום מקום, רץ פנימה והציל את המצב. הרמתי גבה ופניתי לאשתי. זה לא קצת מוזר שזה קרה יומיים ברצף? היא הניחה את ידיה על המותניים. איך אתה מעז להטיל ספק בגיבור? אבל שבוע לאחר מכן, הילד השביעי טבע בנהר המיסיסיפי, וזה היה היום השביעי ברציפות שהכלב גרר ילד החוצה ונהנה מהסטייק שלו אחר כך. קיבצתי את גבותיי כי אף אחד לא טבע בנהר הזה במשך 10 שנים, ועכשיו זה קרה בכל יום. אז בוקר אחד התחבאתי מאחורי בית הסירות וריגלתי אחריו, ובמשך 4 שעות הוא פשוט ישן בשמש עד שראיתי את אשתי מגיעה בשביל עם הבת שלנו. ברגע שהיא עצרה לברך שכן, הבת שלנו התחילה לרדוף אחרי יונה שרצה ישר לכיוון הגדה. הכלב התחיל מיד לרוץ לעבר הבת שלי והפיל אותה לתוך המים. קפצתי מיד, וברגע שהכלב ראה אותי, הוא רץ למים, תפס את הבת שלי מהקולר וגרר אותה לצד, שם היא השתעלה ופלטה מים. נשמתי לרווחה, והכלב קשקש בזנבו עם פה פעור, כבר מחכה לסטייק שלו. הצבע נעלם מפניי כי לא יכולתי להאמין לזה. הוא מעולם לא הציל אף אחד. הוא דחף ילדים למים ואז הציל אותם כי הוא ידע שמישהו ייתן לו סטייק אחר כך, ואני הייתי זה שנתן לו את הראשון. באותו לילה נשמעה שריטה בדלת, והכלב ישב על המדרגה שלי, עדיין מחכה לתגמול שלו. הבת שלי נפלה לי